אבל אין הבדל גדול פה. למה דווקא אחרי במלון הזה? אני לא יודעת, אבל... היא החליטה? אתה לא מתערב בהחלטות שלי שככה שתחיל? לא, יש דברים שאני... כי מה, אני בניגוד ל... אני יכול לצחוק איזה מלון בת ים, אבל אני לא עושה מזה סצנה, אתה מבין? לא. זה מה יצא, מקסימום יצא לא טוב, אז תמיד יש על מי לצחוק. לא, אז אני בנושא הזה לא... לא צועק עליה? פרייר.